שום דבר, אתה לא יכול לדפוק פה שום דבר, כי הדת אומרת לבן אדם שהוא יכול לדפוק, אתה לא יכול לדפוק כלום. אתה לא יכול לעשות כלום, אתה לא מחליט לעשות כלום, הכל נוצר מחדש, אין לך שום אישות עצמית. תסביר, תסבירי את. עכשיו, מה שאנחנו בעצם עושים עכשיו, זה קודם כל מנסים להבין בכלל מה קורה כאן. מה שקורה זה שכל רגע נוצר מחדש, אין מה שסומת. אתה בעצם ציור של אלוהים. באונליין, באונליין, אתה לא שהוא צייר בן אדם, באונליין, בלייב. כל ההתרחשות, כל הדברים שאתה רואה, כל ההתרחשויות, הכל הכל הכל, זה ציור של אלוהים, אני בעצם אין לי שום... אתה רוצה לדעת על מה אלוהים חושב עכשיו? תסתכל סביבך על זה הוא חושב עכשיו. כן. הבנת? כן. תסביר. שבעצם... בא לך לדעת מה יש בראש, מה אלוהים... אם אלוהים במאי, נגיד שהוא במאי... לא, הוא תפקיד במאי. הוא כן, אני בובל חוטי. אחר כך השאלה זה מי מחליט לאלוהים מה... זה שעושה את ה... אחר כך השאלה זה מי מחליט לאלוהים מה לרצות, כן, זה שאלה. זה שבעצם אני בובל חוטים, הוא רוצה שאני אזיז את היד, היד זה עזר. עכשיו, כל שנייה היד זה עזר. עכשיו, הוא עושה שיהיה יד, הוא עושה שיהיה אתה, הוא עושה שתחשוב שיש לך יד. שיהיה רצפה, שיהיה פה טלוויזיה, שיהיה שם זה, הכל. כי עכשיו ככה הוא רוצה. הבנו? כן. אוקיי, למה זה קידם אותנו? עכשיו תראו, אני אגיד לך משהו פשוט, אוקיי? הדבר הטוב בסיפור זה שההבנה היא עצמה התשובה לכל השאלות. כי איך התחלנו? התחלנו, אני רוצה להרוויח כסף. לא, אני לא באמת רוצה את הכסף, אני רוצה להרגיש טוב. אני רוצה שהמציאות תתאים לרצון שלי, והרצון שלי זה התהוות. העניין הוא שההבנה של האמת היא עצמה הפתרון. עכשיו, מה יש לי לרצות? אלוהים עושה הכל, הוא מצייר את הציור. עכשיו, אם אתה מבין את זה, במכה הזאת קיבלת את הכל. זאת אומרת, עוד פעם, יש בזה עוד עמקויות, אבל ככל שאתה מבין את זה יותר, זה גם משנה את הרצונות שלך. כי מה שנשאר לך עכשיו לעשות, זה כלום. אם הבנת את זה, אין לך יותר שום שאלה בעיקרון. עוד פעם, אתה עכשיו תקבל שאלות חדשות, כן? אני בובל חוטים. אני יושב ככה. מה אני רוצה? כלום. הוא מחליט הכל. יש עומקים להבין שאתה זה הוא בעצם, אבל זה כבר המשך של התהליך, של ההבנה היא גדלה וגדלה וגדלה. רגע, קודם כל תבין, אוקיי, נכון, קודם כל תבין, זה משנה את חוויית המציאות. חוויית הרצון. חוויית המציאות. הרצון הוא חלק מהמציאות. כי אני מבין... כשאתה רואה מולך קיר, אתה מבין שיש עכשיו משהו שגורם לקיר הזה להיות פה. לא, אני גם מבין גם שנגיד, הוא צייר לי את כל הדברים החיצוניים, גם כן. הוא מצייר, הוא לא צייר, הוא מצייר, זה כרגע. את הדברים החיצוניים, את הדברים שבאים, את מה שאני רואה, הכל הוא מצייר. אני לא קובע כלום. אני אשאל אותך שאלה, אתה חושב שאלוהים רוצה שאנשים ייסעו בשבת או לא? לא נראה לי שמעניין אותו בכלל. לא, לא, מה זה אלוהים? זה שמחליט מה קורה, אז ברור שזה מעניין אותו. הוא רוצה בכל רגע נתון את מה שקורה. את מה שקורה. נרטיב עכשיו אתה נגיד רואה מישהו שנוסע בשבת, זה אלוהים עכשיו רוצה שהוא ייסע בשבת, מאוד פשוט. זה משמעות לשבת. ועכשיו, והדתי, לא, כן, לא. והדתי שחושב שיש משמעות לשבת, זה כי עכשיו אלוהים רוצה שהוא עכשיו זה משמעות. והדתי שעכשיו חושב שהוא לא צריך לנסוע בשבת, זה כי עכשיו אלוהים רוצה שהדתי יחשוב שהוא לא רוצה, שהחילוני לא צריך לנסוע בשבת. הבנו את העניין? אוקיי, לאיפה זה מוביל אותנו בעצם? אני אגיד לכם לאיפה זה מוביל. אוקיי, לאיפה זה מוביל? לאיפה זה מוביל? קודם כל תבין, קודם כל צריך לתת דברים לחלחל. כאילו אתה צריך, כמו שקודם אמרנו, שבמקום לשקר ולהגיד אני רוצה כסף, אני רוצה זוגיות, אני רוצה הצלחה, אני רוצה בו, במקום לשקר להגיד לא, אני רוצה להרגיש טוב, אוקיי? עכשיו צריך לא לשקר ולהגיד אני רוצה... עכשיו קודם כל צריך להיות אמיתי. זאת אומרת, צריך להיות כמה שיותר אמיתי. זאת אומרת, עכשיו אתה צריך להבין שהכל מתאבד בכל היום מחדש. נסות להכיל את זה. להפנים את זה, אוקיי? להבין את זה. להרגיש את זה, אוקיי? עכשיו, מה זה גורם? מה הדבר הזה? איפה הוא מביא אותך? זה מוביל אותך להמון דברים חדשים.
תפיסה חדשה. אתה פתאום יכול לחוות חרדה מזה שאתה לא דואג לרצון של עצמך. זה חרדה, תבין, זה מנפץ את האגו לגמרי. כל הדברים שאתה כמו שחשבת שהצלחת אי פעם, נגמר לך הדמיון. כל האגו בזה, אני ואני ואני, מי זה אני? איפה אני? מה, מי אתה בכלל? מה אתה? איפה? מי? מי? מה? גם להאשים אחרים, אתה כבר לא יכול יותר להאשים אחרים, מה אתה מאשים אותו? מה אתה רוצה ממנו בכלל? נכון, הוא תיאר את זה. יש מישהו אחד שעכשיו רוצה שהוא יעשה ככה, והוא רוצה שאני אעשה ככה. משנה את הכל, תבין. אחרי שתחווה את זה, זה יביא אותך למקום שבו תהלך. שבו היה משה. היה ואיננו עוד. כי אם אתה מבין שהכל מתהווה, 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 אז נגמר, זהו. אוקיי? ואחרי שתיעלם, מה יקרה? אז אתה תתחיל לחוות את המציאות כמו אלוהים. תסבירי את. ככל שהחוויה, ההבנה בעצם... של ה... של ה... של האחדות, שהכל אחד, ההבנה, שהכל אחד בעצם. של ההתהוות, עוד לגמרי אחד. שכל רגע הדבר, הכל מתהווה מעצמו. כל רגע ורגע, ככל שההבנה הזאת תגדל, ותהיה יותר... הכל פירושו המקום והזמן, הכל, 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 כולל הכל, רצון. כל מה שישנו. שהכל כולל אותי קורה מעצמו. הכל זה דבר. הכל קורה מעצמו, זה כמו בבוע כזה. גם הידיעה, גם הדברים הגשמיים, גם ההבנה שזה קורה מעצמו, גם ההבנה שזה קורה מעצמו, גם זה קורה מעצמו. כל רגע ורגע, ואז בעצם יש ניפוץ האגו שאני בכלל צריכה להצליח, או לא צריכה, או הצלחתי, או לא הצלחתי. וגם רגשות אשמה נגמר, מבטלים את יום כיפור, מה יותר, מה אתה רוצה מעצמך? אל תפסיק להתעלל בעצמך. זה ביטול מוחלט מול האלוהי. לא, לא, אתה לא מתעלל, אתה לא אומר אני. כי רק מישהו כופר באלוהים אומר, אני עשיתי פשע, אני רוצה שאלוהים יכפר לי. אתה אומר אני, אתה מתכוון אבל למציאות כולה. אבל אתה לא צריך, אתה לא צריך. מה אתה רוצה מעצמך? מה אתה רוצה? כן, אבל אם ברמה הפרקטית היומיומית, הגשמית, אם אני הולכת לקנות חלב, אני אומרת לא אוכל, אני רוצה חלב, מה אני לא אגיד... אבל את מבינה שזה התהוות. ברור. אם הדתי בבית כנסת שהיה אומר לאלוהים חטאתי, או היה מבין שזה בכלל אלוהים אומר חטאתי, אז לא היה בעיה. הבעיה שהוא חושב שזה הוא, זה נפרד. או שהיה מושג להגיד, היה בוחר את המשחק. או שזה גם נבחר דרכו, זה לא משנה, אבל לפחות יש את ההבנה. ואז יש פחות דרמה, יש... פחות הזדהות, פחות okay. האשמות עצמיות, פחות... ולאיפה זה מוביל? מה אמרתי לגבי להיעלם? לביטול. ולהפוך להיות אישות אחרת, כן? ביטול של מי? של השיגעון. של העני, שזה השיגעון. של העני המזויף. כן, המזויף. ואז מה אתה תגלה? שמי אתה באמת? אתה אלוהים. הכל כולל הכל. אלוהים. למה? כי אם אני זה לא משה, אז מי אני? אלוהים. אלוהים. ואז מה יקרה לך? אבל אז אתה תחווה שאתה תראה את הרכב נוסע ברחוב, מה אתה תגיד? אני, הכלום, ההוויה, רוצה שעכשיו יהיה פה רכב. צריך להעמיק בזה, להתבונן, להבין וכו' וכו' וכו'.